זאת אומרת, הקדושה שלו הייתה כל כך גבוהה שהוא תיקן את הקלקול הזה של האדר שלו. להמשך התיקון, הרי יצאו פה זריות, לא צריכים להחזיר אותם. אז היה צריך לשלוח את ה-70 נפש. כתוב, אל תגיד שמות, אלא נשמות, שילכו ויעלו את הניצוצות במצרים. עכשיו, מה זה הניצוצות במצרים? הרי מדובר פה, ותחיינה את הילדים, מדברים פה, וירבו, וירב העם, ויעצמו מאוד. זאת אומרת, כל הריון שעשית שם, היו 6 בקרס, זה אותם זריות שהתפזרו, ורק בנקודות הגיאוגרפיות שהם היו, ורק תחת העבדות, ניתן היה להביא את אותם זריות. לא קיבלנו תרומות כל השבועיים האחרונים כמעט. ואתם לא מבינים שהתרומות זה החמצן שנוכל להמשיך לפעול. רוצים להקים, לעשות. תעבו מעשרות, עכשיו הראשון, סוף שנת המס, ראשון לחודש שלהם, אבל פה זה לא... קחו מעשרות, צדקה תציל ממוות. אתם מצילים פה חיים. אני לא רוצה לבקש את זה כמה פעמים, אבל כדאי שבעוד שתיקחו את הסיפור הזה ותעבירו, כי הגיעו מים עד נפש, והם רוצים להציל עוד אנשים ועוד חיילים, וצריך לעשות עוד פרסום ועוד דברים. אתם חייבים לתרום. צדקה, קודם כל, תציל אתכם עם הצילה ממוות. מעשרות, אתם תהפכו לאנשים עשירים. קיבלת 10,000 שקל, כמה הרווחת כל השנה הזאת? 100,000 שקל, תוציא 10,000, תעביר מעשרות. אתה יכול לחלק בין כמה, אבל תעבירי. אל תזלזלו בזה. במיוחד ששמעתי, יראו לכם, מי ששמעתי, שידור לראות שמר, ביקש לכם לתרום, למה לא תרמתם? אבל זה כבר בעיה. זאת אומרת, אני יודע על דרך התורמים מי הם אנשים האמיתיים, הקדוש ברוך הוא יודע מי האנשים האמיתיים, כי רק מי שמכניס את היד לכיס ונותן, לא משלם, כאילו נותן מהלב, זה איש של אמת. כל השאר זיוף, כל השאר, אפילו תגידי ליד ביטוח לאומי, אין מצב שאין לך 500 שקל בשנה, אין מצב. אלא את לא רוצה לתת, אז בשביל מה את שושבת? למה את שומע את השידור? למה את שומע? אז מה עם את הביטוח לאומי? אנחנו צריכים להציל אנשים, צריך כסף. אבל אתם לא רוצים, אתם לא רוצים, היצר הרע יושב. לא מדבר על אלה שנותנים. אלה שנותנים זה אהבה גדולה מעת השם, ואני בטוח שכולם יקבלו פי 1,000. וגם יסייעו בסופו של דבר לדבר הזה לקום. אבל כל השאר ממש כבד. הם לא מבינים שגם הכסף לא ישווה כלום, חוסרים לך פנסיות. חוסכים לך לכל מיני שטויות. להציל את אחיהם, את החיילים, כמה שאנחנו קונים יותר שידורים או מפיצים יותר, מחזיקים עוד אנשים. אז אין לך כסף, דוגמה, אין לך כסף, בוא תיתן שעות. תגיד, אני אעשה ככה, אני אפיץ, אני אשלח לו וואטסאפים, אני... תעשו, תעבדו, תראו שאתם חלק מהמערכת. לא שווה לתת לשבת בן אדם, להקשיב לו, לשמוע תורה, תגיד, זה, תדעו לכם שזה, יש לכם בעיה לכל אלה שלא תורמים, אני מדבר בשיא הרצינות. אלה שמקשיבים ושומעים, רק שומעים את הבקשה ולא מתייחסים אליה, אתם עוברים על גזל, עד כדי כך. גזל ממש, ותדעו.